חדשות הלילה, מתחילות. רוסיה גירשה את סגן השגריר האמריקני. ביידן מזהיר שהמלחמה קרובה. בינתיים בגבול, רוסיה מקדמת כוחות ומאשימה את אוקראינה בתקיפת המחוזות הבדלניים. ההפקרות בענף הבנייה, פועל נהרג בתאונה בנצרת, קורבן חמישי בשבוע וחצי. אני נהנית לשתות לפעמים ערק טוב. כך ענתה היום נשיאת העליון לחבר הכנסת אמסלם, שזלזל בה ובמערכת המשפט. תגידו לי אתם, מה שתתה, גברת חיות מציעה לכל אחד לבחור את המשקה. ובעקבות ההתנצחות על הדעה הצלולה, מסע לשורשי הערק עם הידי יופאי. שלום לכם ולכן, הדריכות בגבולות אוקראינה לא יורדת הלילה, רק עולה. והיום נרשם השלב הראשון שממנו הזהירו במערב. פעילות רוסית מבוימת שתצדיק פלישה לאוקראינה. וזו כנראה התקיפה של גן הילדים הזה במחוז בדלני במזרח המדינה. המורדים תומכי פוטין במזרח אוקראינה טענו שקייב עומדת מאחורי ירי המרגמות לעבר הגן. אבל שאר האינדיקטורים מהמערב מראים שזה אכן תרגיל ליצירת תודעה כוזבת, או במילים אחרות, מבצע דגל כוזב. We have reason to believe that they are engaged in a false flag operation. They have an excuse to go in. Every indication we have is they're prepared to go into Ukraine, attack Ukraine. אגב, רוסיה ממשיכה לטעון שהיא לא מעוניינת במלחמה, אבל את ביידן זה פחות מעניין. כן, יש סיכוי, אבל הוא לא התקשר. ברקע, רוסיה גירשה היום את סגן השגריר האמריקני ממוסקבה בלי לספק הסברים. שר החוץ האמריקני בלינקן ברור שזו רק ההתחלה. הנה קטע מתוך דבריו היום במועצת הביטחון של האום. Russian tanks and soldiers will advance on key targets that have already been identified and mapped out in detailed plans. We believe these targets include Russia's capital, Ukraine's capital, Kyiv, a city of 2.8 million people. And conventional attacks are not all that Russia plans to inflict upon the people of Ukraine. We have information that indicates Russia will target specific groups of Ukrainians. בלינקן גם אמר שרוסיה עלולה לביים תקיפה כימית או אפילו טיהור אתני כעילה לפלישה. נשיא אוקראינה ממשיך לנסות לשדר עוצמה לבני עמו. היום הוא עשה את זה בראיון על סיפון של ספינה צבאית. It's not about NATO, it's about the future of the people. It's not about the NATO, it's not about all these countries who are members of NATO. We just speaking about our independence. That's it. That we are deciding what we want. We are deciding what we'll do in our future. ואיך זה מתקבל בקייב עצמה? בוא נבדוק עם איתי בלומנטל, שליחנו, מה הנרטיב שם באוקראינה. לילה טוב. לילה טוב ורומי כאן מקייב. היום הזה התחיל בהסלמה במחוז דונבאס, אזור של בדלנים פרו-רוסים, כאשר רקטות פגעו בבית ספר במחוז לוהנסק. לפי הבדלנים הרוסים, מי שאחראי לירי אלו חיילים של הצבא האוקראיני, אבל גם ארצות הברית וגם אוקראינה מאשימות את פוטין ואומרים שמדובר בפרובוקציה של הרוסים, שהמטרה היא בסופו של דבר לתת להם הצדקה ולהתחיל לפלוש. נשיא ארצות הברית ביידן אמר מוקדם יותר היום שלהערכת ארצות הברית פוטין מתכוון לפלוש לאוקראינה בתוך כמה ימים. בנוסף, צריך לתת את תמונת המצב העדכנית. כרגע בגבולותיה של אוקראינה כ-150 אלף חיילים רוסיים, גם בגבולה המזרחי, אבל גם בגבולה הצפוני, סמוך לגבול בלרוס, לא הרחק מקייב, וגם בחלקה הדרומי, סמוך לים השחור, כאשר חלק גדול מהכוחות נמצאים במרחק של 50 קילומטרים בלבד מקו הגבול. אז הלילה הזה מאוד מאוד מתוח כאן באוקראינה. תודה רבה לאיתי. במקביל לניסיונות ההרגעה הדיפלומטיים, יש גם ניסיונות הרגעה סימבוליים.
כמו למשל הניסיון של צוות המטוס הזה של חברת אייר מולדובה, שבחר להעביר מסר בדרכו לבירה קישינב. רילקס, אה? המיקום גם נבחר בקפידה בסמוך לגבול האוקראיני. הם גם שינו את שם הטיסה לרילקס. אבל את המסלול, מסלול הטיסה עם האותיות, יכלו לראות רק בודדים. ביניהם גם איתי בלומנטל שלנו, שבין השאר עוקב אחר אתר כזה שמנטר טיסות בשם Flight Radar. כן, רדאר הטיסות שלנו. בואו נחזור לזירה לא רגועה שקרובה יותר לבית, גם לא מאוד רחוקה מהאולפן הזה, האמת. אלה רימוני האלם של המשטרה הערב באזור שער שכם בירושלים. ניסיון להפריד בין הניצים בעימותים שהתחדשו שם בין יהודים וערבים. שלושה נפצעו קל. אדם אחד נעצר בחשד למעורבות בקטטה בעיר העתיקה. במקביל, שכונת המריבה שייח ג'ראח במוקד. במערכת הביטחון יש חשש מהתחדשות המהומות שם בסוף השבוע. וסולמן מסוודה שלנו מדווח משם. החשש מהלימוד גם הוביל את ראש הממשלה לקיים דיון היום עם המפכ"ל בנושא השכונה הנפיצה הזאת. סולימן. כן, לילה טוב רומי. אנחנו מדברים בעצם על דיון שמקיים ראש הממשלה נפתלי בנט, דיון ראשון בנושא שייח ג'ראח. בדיון הזה משתתפים גורמי ביטחון, כגון השר לביטחון הפנים עומר בר לב, מפכ"ל המשטרה, מפקד מחוז ירושלים, גורמי ביטחון מהשב"כ ועוד. ומקור המעורה בפרטי הדיון אומר לנו שהמבחן האמיתי להמשך המתיחות כאן בשייח ג'ראח יהיה מחר בתפילת הצהריים. אנחנו ראינו קריאות מצד תושבים ערבים להגיע לכאן ולקיים את תפילת יום השישי, תפילת יום הצהריים. אז מעניין לראות כמה אנשים יהיו מחר והם באמת יהיו עימותים. לגבי תמונת המצב כרגע, אנחנו רואים שהמשטרה מזרימה לכאן כוחות של מג"ב להיערכות להמשך הלילה כדי למנוע חיכוכים, אבל גם אותם כוחות חלקם לפחות יישארו גם לקראת מחר. ונקודה אחרונה ומעניינת רומי, היום לראשונה ראינו שהעימותים זלגו מחוץ לאזור הזה, ראינו עימותים בתוך העיר העתיקה באזור שער שכם בין יהודים לערבים. המשטרה עצרה יהודי בחשד לתקיפת תושב ערבי, אז לראשונה אנחנו רואים זליגת עימותים מחוץ לשייח ג'ראח, אבל כאמור המבחן האמיתי יהיה מחר, או שבאמת אנחנו נראה רגיעה ושקט ארוך, או באמת מחר תהיה התלקחות כאן בזירה הרומי. תודה רבה, סולימן. זה בירושלים, בוא נעבור לעדכון מתל אביב. בערך 2,000 בני אדם הגיעו הערב להפגנת ימין בכיכר הבימה. הכותרת של ההפגנה הייתה קריאה להקמת ועדת חקירה ממשלתית בנוגע לשימוש שעשתה לכאורה המשטרה בתוכנות ריגול בתיקי נתניהו. לא רק לכאורה, כבר הודו שהצליחו לפרוץ לסלולרי של עד המדינה שלמה פילבר. אבל בפועל, דניאל אלעזר שלנו, שהיה הערב בכיכר, מספר שלפי הקריאות של המפגינים, זאת הייתה פשוט הפגנה נגד הממשלה המכהנת ונגד היועץ המשפטי לשעבר אביחי מנדלבליט ופרקליט המדינה לשעבר שי ניצן. והנואם המרכזי שהובטח להפגנה הזאת, יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, לא הגיע. אבל שלח סרטון. אני לוחם בדרישה שתוקם ועדה כזאת, שתחקור את פרשת הריגול החמורה שבה משטרת ישראל ריגלה אחרי אזרחי ישראל. כשאמון הציבור במשטרה בשפל, כשל-75% מהציבור, מספר מדהים, 75% מהציבור, אין אמון בחוקי המשטרה. לא ייתכן שהמשטרה, שפעלה בניגוד לחוק, תחקור את עצמה. ההפקרות בענף הבנייה גבתה היום קורבן נוסף. בנצרת נהרג היום ג'מיל חטי, בן 44, הוא ממחנה הפליטים ג'נין. הוא נפל מגובה של 20 מטרים באתר בנייה של חברת ווליד גרייב. אותה חברת בנייה שבונה באתר בפרדס חנה, שבו נהרג ביום ראשון סייד קדח. הוא נהרג מקריסת מנוף. זה מחריד, שני הרוגים בשבוע, חברת בנייה אחת. במיוחד שרק בשנתיים האחרונות הוצאו נגד החברה הזאת 21 צווים בגלל ליקויי בטיחות שנמצאו באתרים שלה. ווליד גרייב, תזכרו את השם הזה כשאתם מתעניינים ברכישת דירה, או במקום עבודה, כמובן. המדינה הסתפקה עד עכשיו רק בכנסות על העבירות האלה, וזו התוצאה. לפי הקבוצה למאבק בתאונות בניין ותעשייה שעוקבת וסופרת, ג'מיל חטיב הוא הפועל ה-12 שנהרג מתחילת השנה בתוך גבולות ישראל.
הכותרת, נבחרי ציבור תקפו את מערכת המשפט, כמעט הפכה לשגרתית, מזמן לא פותחת מהדורות. מהצד השני של השיפוט, בדרך כלל אין תגובה. לא היום. נשיאת העליון אסתר חיות ענתה הבוקר לנאום של דודי אמסלם, חבר הכנסת אמסלם, אתמול במליאת הכנסת. הנה תזכורת. אני רוצה להציע לך, גברת חיות, את תחשבי שאנחנו אהבלים. תכתבי עם מר אמסלם, אני לא סובלת אותך. אני לא סובלת לא את אמסלמי ולא את המחלופים. ואני לא אתן לכם פה סיוע, למה זה שלנו. זה לא אמסלם דוד. את מזלזלת ב-70% מעם ישראל. כל אלה שלא נגמר השם שלהם בביץ'. התגובה של כבוד השופטת אסתר חיות הייתה בכתב, מכתב אישי שבו כתבה לאמסלם על ילדותה שלה במעברה ובשיקון צפוף. אין דבר רחוק יותר מהאמת מלומר עליי שאני לא סובלת את האמסלמים והמחלופים, ואני תוהה מניין כל הרעל והשנאה. ציטוט. אגב, ההשתלחות של אמסלם הגיעה בתגובה לדחיית עתירות שהגיש נגד הממשלה ונגד השר אלקין, ובנאום שלו אתמול הוא האשים את השופטים שבכלל לא קראו את העתירות שלו, וגם רמז שהיו תחת השפעת אלכוהול. כשאני אמרתי שהשופט לוין שתה בקבוק ערק, אתם תגידו לי אתם מה שתתה גברת חיות מציעה לכל אחד לבחור את המשקה. אל תגידו, כבוד השופטת בחרה לשתף. בסוף המכתב שלה היום, בלשון מאוד לא משפטית, אסתר חיות לא רק דחתה את הטענות לגזענות, אלא גם הוסיפה שהיא בהחלט נהנית לשתות לפעמים כוסית של ערק טוב עם המשפחה והחברים, וגם הוסיפה שאין לזה שום קשר לפסקי הדין שהיא כותבת. כן, אז אפשר להגיד שהארק הוא הגיבור השלישי והלא כל כך צפוי של ההתנצחות הזו. אז החלטנו הלילה להוציא את השד מהבקבוק ולומר לילה טוב לידי יופעים. לילה טוב לרומי נוימרק. שף, חקלאי וחובב ארק. ואוהב לשתות. אוקיי. וגם יודע. אז בוא נצלול למקורות הארק הטוב. למה בחרו לגייס אותו למלחמה הזאת בכלל? אז זהו, לא אבל בחפו. ארק הוא משקה ששייך כאן לאזור שלנו ממש, ללבנט, אך למשקאות אחרים מן האזור, הרקי, הטורקי, המחיה המרוקנית, הבוכה, הפניקס, הפסטיס, הפרנו, בצרפת אפילו האבסנט הוא משקה שהוא זיקוק, שמזוקק בפעם השנייה דרך זרעי אניס שמוסיפים אל המשקה את האנטול, הלא הוא השמן האתרי שנותן את הטעם האניסי הזה ואת הצבע הלבנבן בחוסות. גם אפשר לבחור בין האניס מסוריה ומטורקיה, נכון? אבל זה לגמרי. הארק שלנו נחשב ארק טהור, זאת אומרת זה אלכוהול ואניס. והאוזו למשל יש בו גם מנטה וסוכר. זה מקל על המשקה גם בפסטיס, ובאבסנט למשל יש גם כמובן לענה שמוסיפה לשחרות. מצאנו בארכיון ב-2008 ביקור של ריאד אלי במפעל כאן בארץ לייצור ערק, שקצת מסמל גם על המקורות שלו, זה מפעל שהקים צדלניק לשעבר שנמצא כאן. בואו נראה קטע מהכתבה. קודם כל נטרון ענפים, תעשה תסיסה, אחר כך נלך על תהליך שנקבל כהל, אחרי שאנחנו קיבלנו כל הכמות של כהל, נתחיל לעשות תהליך השני, בישול שני, ערק עם אניס טבעי. ערק זה הניסיון שלנו, זה המקצוע שלנו. זה גם גאווה, זה כאילו, זה הגאווה שלך? אני ילדתי, ואני שומע על ערק, מסבא שלי וככה. אני התרגלתי על ערק, גדלתי על ערק. אגב, מה זה ערק בדיוק? מה המשמעות של המילה? אז ערק זה זהה. לא יודעים אם המקור הוא הזהה מן הדוודים, כיוון שהערק, האלכוהול עולה ומזיע בעגלים, או הזהה בכוסות, או הזהה של מי ששותה את הערק, אבל מישהו פה משוויץ, כמו שאומרים ביידיש. עכשיו, כבר שנים זה לא כל כך זול. מאיפה בדיוק התדמית הזולה שעדיין דובקת בה? לאחר שהעלו בארץ את מחיר האלכוהול כולו, כן. ובעצם ישבו אותו, נוצר מצב שערק מאיכות נמוכה, אבל עם אחוז אלכוהול גבוה, עולה לא הרבה פחות מוויסקי טוב עם אחוז אלכוהול דומה. אבל בעבר לא כך היה הדבר, ויצרו כאן בארץ, ועדיין מייצרים הרבה ערק מאיכות בינונית, נאמר זאת כך, אלכוהול תעשייתי, חומרי טעם ורח, אהוד מאוד פופולרי, אבל נשווה אותו לשתייה קלה נגיד, בניגוד לאיזה מיץ סחוטרי, שזה למשל הערק הזחלאוי או הערק מלבנון, שעשוי מזיקוק של ענבים, מזן מסוים וכן הלאה וכן הלאה, ותהליך היצור המאוד מסורתי ונהדר. אז בוא נדבר על המסורתיות הזאת, למה הוא התקבע דווקא כמשה מזרחי, ואיפה מתחברת היהדות לעניין? או,
אז אנחנו יודעים שערק, מחיה, רקי, כל המשקאות האלה הן מארצות מוסלמיות. ובארצות מוסלמיות לא מייצרים אלכוהול, ובטח לא שותים אותו בפרהסיה. כן. לבד מבני העדות היהודיים והנוצרים. כן. עד היום, מפני שלהם לצורכי פולחן היה מותר לשתות אלכוהול. למוסלמים אסור, ליהודים ולנוצרים מותר. עד היום אגב באיסטנבול למשל, המיהנות או האוזריות היווניות, הרבה מהן היו בבעלות יהודית או נוצרית, שלהם היה מותר לייצר. כמו אגב במזרח אירופה שייצרו את יין השרף, היאיש. גם הם היו הרבה פעמים פונדקאים יהודים, ובכלל היהודים הייתה משיכה לזיקוק הזה, והיהודים הם אלה שגם העבירו את זה ממקום למקום הרבה פעמים, ושימרו את הטעמים. בארץ זה הפך להיות משקה שעולים חדשים רבים התחברו אליו, בעיקר מעדות המזרח שם הטעם הזה היה מוכר, אבל נאמר בצרפת, הפסטיס והפרנו על שפת הים התיכון, או אבסנט בברים ובפאבים עם פיקאסו או ון גוך לפניו וכן הלאה, זה לאו דווקא משקה עממי בכלל. אז ראינו במפעל שמשתמשים בענבים, יש ערק מתמרים, נכון. יש עוד דברים מעניינים, וזה אגב מעלה את המחיר, נכון? כן, אז מחיה טובה, שהיא המחיה המרוקנית, עשויה מזיקוק של תמרים, הבוכה הטוניזאית, שעשויה מזיקוק של תאנים, אלה פירות שיצירת הסוכר והאלכוהול בהם קשה ומסובכת יותר. רוב הערק שאנחנו שותים בארץ עדיין הוא אלכוהול תעשייתי שמזוקק מפחממות, מתפוחי אדמה, מתגנים, אבל יש ערקים נפלאים, נפלאים, נפלאים שמיוצרים גם בארץ וגם במרחב, מזיקוק ענבי ממש. הנשיאה אסתר חיות לא חשפה איזה סוג בדיוק ספציפי של ערק היא אוהבת, אז אני אסתפק בלשאול אותך מה הכי טוב? אני שותה מחיה, מתמרים, אני מאוד מאוד אוהב. עידה יפעים, היה תענוג לארח אותך, נשתמע גם ברשת ב' בבוקר. נכון. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אתה מוזמן להישאר. אני אחכה. כי הגיע הזמן לנבא גם גשם לסוף השבוע, וגם לשחרר חיה נדירה לטבע. הפסקה קצרה, ואז כל זה. אורי, נראה לי שיש רעידת אדמה. שתי רעידות אדמה בתוך 12 שעות הורגשו היטב. בסדר? כן. יכולה לגרד לי בגב? לא. הסיפור של הערכות הוא קריטי. זה יותר ממשי ממה שאנחנו חושבים. איך אני גורם לכלב חילוץ לחלץ אותי לפני לוסי? תחזיק הבנוס בכיס. בבקשה. זה עוד מהתיכון אני אעשה. בלי פאניקה. מוצאי שבת, 9:15. הלוואי שלא ימצאו אותנו בחיים. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אתם לא עשיתם כלום. זה הוא שהטריד אותי מינית. אתם לא עשיתם כלום. זה הוא שניצל את הכוח שלו. אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. כשאתם לא עושים כלום, אתם מאפשרים לזה להימשך. אל תתעלמו מהטרדות מיניות במקום העבודה. מידע באתר הרשות לקידום מעמד האישה. אני לא זורקת. אני מחזירה. כי כשאני זורקת בקבוק לפח, אני זורקת על הסביבה. אבל כשאני מחזירה אותו לסופר, הוא חוזר אל היצרן, הוא מתמחזר. חוק הפיקדון הורחב, ומהיום הם מחזירים גם בקבוקי שתייה גדולים דרך נקודות המחירה. מקבלים בחזרה את דמי הפיקדון ושומרים על הסביבה. כי הסביבה ואני זה קשר רב פעמי. אנחנו ממש לקראת סיום, אל תתבלבלו מהטופים. הסיפור הוא מה שרוטט שם במרכז המעגל. מדובר בעשרות אקסולוטים, ואחרי כל הטקס, הטופים והקטורת, הם שוחררו אתמול בחזרה למים שם במקסיקו. מסתבר שהאקסולוטים הם בעלי חיים בסכנת הכחדה חמורה, דו-חיים, אם להיות מדויקת, ממשפחת הסלמנדרות, יצור מיוחד,
מעין דג מהלך. אז ריכוז של כמה עשרות כאלה במקום אחד זה לא עניין של מה בכך. כאמור, הם חזרו למים, אבל לא ממש לטבע. זה קרה בפארק אקולוגי, שיהיה הבית הזמני שלהם, עד שהתחזקו. Se han llegado a morir hasta 12,000, 15,000 por la mala calidad de agua. Entonces, sí hay una reproducción favorable, sí podemos liberar bastantes, pero tenemos que tener mucho cuidado con las normas. Es un ser vivo que debemos de dejarlo libre, porque aquí solo es un refugio donde se cuida, se protege y se regresa a su hábito natural. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. תכנון ועיצוב הדירה כבקשתכם. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! מחר נרגיש התחממות קלה לאורך היום, אבל משעות הלילה, גשם. והשבת תהיה חורפית, תהיה קר מאוד, עם גשם, ברד. בראשון צפויה שוב התחממות, אולי פה ושם גשם מקומי. בשני, קריר ויבש. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם, וגם בכל השבוע הזה. ואת התוכנית הזו, וגם את שאר התוכניות המלאות שלנו, תוכלו לראות מההתחלה כבר ביוטיוב. ואם הכיוון הוא דווקא חדשות טריות, אז מערכת כאן חדשות לא מפסיקה לעדכן בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה, וגם בתחנת כאן רשת ב'. אנחנו ניפגש שוב פה ביום ראשון. לילה טוב, שבת שלום.